בוקר טוב למתפקדי מפלגת הציונות הדתית ומפלגת מרץ. כן, שתי המפלגות הללו הולכות היום לממש את הדמוקרטיה שלהן ולבחור את נציגיהן לרשימות לקראת הבחירות לכנסת. אבל אוי, כמה גדול ההבדל בין שתי הרשימות הללו שהולכות היום לבחירות מקדימות, לפריימריז. רשימת מרץ שאיבדה את הערכים שלה, שאיבדה את הציונות שהייתה בפעם, ברשימה הזאת שאין בה ערכים שקשורים לארץ ישראל, שקשורים לעם ישראל, שם מתקוטטים כל היום, גם השניים המתמודדים על הרשות, יאיר גולן וזהבה גלאון, כל היום הם עסוקים בלנסות ולהכפיש אחד את השני. כך לא נראית מפלגה דמוקרטית שבאה לעשות חגיגה דמוקרטית. אנחנו רואים את זה גם בתוך המתמודדים עצמם, ואותם 12 אלף מתפקדים שהולכים היום לבחור ראש ורשימה, זה המפלגה שהם מקבלים. מפלגה באיבוד ערכים מוחלט, בפוסט ציונות, שמחפשת דרך וכנראה שלא מוצאת, כי זה לא כל כך מתאים למה שקורה היום. מנגד, 24 אלף מתפקדי הציונות הדתית הולכים היום לבחור את הרשימה שלהם לכנסת. כן, יש עדיין כמה חריקות ובעיות, בעיקר סביב הייחוד עם בן גביר ועוצמה יהודית. אבל מי שראה אתמול את הפאנל המפואר שהיה כאן באולפן הזה, 5 מהמתמודדים בפריימריז ישבו כאן, כיבדו אחד את השני, דיברו בצורה יפה ומכובדת גם אחד לשני, גם לצופים בבית. ככה נראית מפלגה, ככה נראית חגיגה דמוקרטית אמיתית. וזה בגלל שהערכים שהמפלגה הזו מושתתת עליהם, ערכי עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, הם הערכים הנכונים והחשובים. וכשהערכים הנכונים שאליהם מכוונת המפלגה הם במקום הנכון, אז גם ההתנהגות של חבריה, של אלה שרצים ברשימה לכנסת, היא גם במקום הנכון. אז כן, בוקר טוב למתפקדי הציונות הדתית ולמתפקדי מרץ. אתם יכולים ועתידים להשפיע על עתידה של המדינה בהמשך, אבל אוי, כמה גדול ההבדל.